מפה אני נולדתי במישור השם שפת הים רגע, שנייה, אחורה, רגע אל חברים אותם גדלתי אין לי שום מקום אחר בעולם אין לי שום מקום אחר בעולם יאללה, אדל כאן ביתי פה אני שיחקתי באפלה אשר על כג הים כאן, רגע, צורר, לא אני חברים איתם גדלתי שתלתי דשא במדבר נימלה, בולה, אתה לא נורמלי דשא במדבר כאן נולדתי, כאן נולדו לי ילדיי כאן בניתי את ביתי בשתי... עצור, זיו, כאן גם תודה, תודה, תודה שלא אני צריכה לעשות את זה תודה לאל, באמת אחרי שנים על מים, סופלין, תודה, זהו, סיימנו, זהו אני סיימתי את הפסמון, אני סיימתי אבל סיימתי